ולא אבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי כהנות, שאנו משקיעים והם משכימים, אנו משקיעים לדברי תורה, והם משכימים לדברים מטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים ומקבלים שכר, והם עמלים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי העולם הבא, והם רצים לבן ושחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבן ושחת, אשר דומים ומעל וחצוי מהם, ואני אפתח בך. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי. כשם שעזרת נסיים מסכת שורות ותלמוד מאוד דייקים, עזרני להתחיל מסעות ספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. זכות כל התנאים והאמוראים תלמידי חכמים יעמוד לנו וזרענו שלא תאום של תורה מפינו בי זרענו וזרע זרענו עד עולם. ותתקיים בנו והתהלכך תמחה אותך, בשוכבך תשמור עליך והקיצות היא תשיחך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים אורך ימים בנעימה ושמאלה עושר וכבוד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך תבוא בשלום. גדלתי התקדלה שמתחבה ועמד היכולתי והתפחדתה ולאחריו חיים ועסקה את כל החיי עלמה ולמבנה כלפה לירושלים ושכללה יחדה מגבה ולעקב תחנה וכרה מן הרע ולעצבה ותחנה שדי שמע אל העטרה והם לחודשה ברכו במלכות ויקרא יצמח פורקנה ויקרא משיחי בחייכון ובמחול ומחד לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש רבם ברח יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה השם בקדושה בזכרו. אמן. נעלה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירה ועלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהם ועל כל תלמידיהם ועל כל מאן דעסקין באורייתא די ועטרה עדן ודי בכל אתר ואתר יעל לעון ולכון שלמה רבה שינה בחסדה ורחמים וחיי נריחין ומזמר וחב פורקנה מן קדם ובוד נשמיה והרע ואמרו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ימרומה ורחמה יעשה שלום עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. כל הכבוד מזל טוב, זה טוב ומזל טוב, זה טוב ומזל טוב, יהיה לנו לכל ישראל, יהיה לנו לכל ישראל, אמן. טוב לי תורת פיך